רובשם, עכשיו החלק הכי מפחיד במשחק, יופ טווי מאט. ייבנוצה, בלאט! פרוסט ייבנוצה! על החיים ועל המוות. אללה איתנו. אני מתחיל, דוד, אתה איתי? נמצא איתי היום חבר טוב מאוד, קוראים לו דוד דודוב. דוד, תגיד שלום. כן, הוא מת, בסדר, הוא מת, יהודה... Блять, они идут, сука. Кен. Кен, маш жирная свинья, блять. אימאלה, הרגתי עכשיו מישהו. כן, שומעים אותך. דוד, אני על שני כדורים, דוד! תתמודד עם האיום האיראני. אולי נסיים עכשיו? לא. אתה מכיר, אתה לא יכול לסיים. אני רוצה שהחלק הזה יעלה לא משנה מה. דוד, אני לא יכול לצאת מהקבינה. של הכרטיס. אני מפחד. כן, חמישה כדורים סך הכל, שלוש על ריבולבר, שתיים מה... כן, ועוד כדור... על שני כדורים. אני יודע? זה רק לקלוס קומבט. ואני ירדתי. טוב, אני רץ. אני הולך עכשיו להפעיל את הגנרטור. אימאלה. By the way, מה קורה, איך קוראים לו, אנטול, לא אנטול, זה קנטי, לא קנטי, אקוליס. אתה רוצה אולי טיפול שורש מאלירן? או ממלול? טיפול שיניים או טיפול עיניים? דוד, שתוק רגע, דוד. מה? שתוק רגע. אני אטמין פה פצצה. זרקתי. לא להטמין, לזרוק עליהם שזה יתפוצץ להם בוחנים. לא, כשאני ארוץ לדלת. אני מאוד מאוכזב ממך שלא... שהשתפרת
פנטרם ביציאה, כנ"ל גם לאופק, לקנטי, אפילו לרוזו. איפה נמצא גנרטור? טוב, אני, זהו, אני עליו. לא, אני אמשיך אחר כך, אני לא יכול.